שלום, אנחנו בערוץ טוב, ניתן לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, להצטרף לקהילת היוטיוב שלנו, לקבוצת הוואטסאפ השקטה, סליחה, לטוויטר שלנו, נמצא איתנו היום דוקטור משה ברנט, חוקר לאומיות ישראלית ותולדות הציונות, שלום. שלום לך אורנה, תודה שהזמנת אותי עוד פעם. תודה שאתה כאן, אנחנו מיד נדון או נריב או נתווכח, כמיטב המסורת שלנו, אבל דקה, חצי שנייה ונחזור עוד רגע. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. בימים בהם הרבה מאוד אנשים זועקים שלא ייתנו להם לנסוע בשבת, ולא ייתנו להם לאכול לא כשר, ובנות לא תוכל לאן ללכת, לבושות גופייה, אתה אומר, כיהודי חילוני, חברים, יש כאן בכלל כפייה חילונית. תסביר, ואז תצטרך להסתובב, אוקיי. אני חושבת, עם מבטחה צמודה אחרי זה, כן? לא, המדינה היהודית, מה שאנחנו נמצא כאן בקונסנזוס, מלאימה את היהדות. היא מלאימה אותה לצרכים שלה, מפני שתראי, מדינה צריכה להכריע מי יהיה בן האומה. אם המדינה היא יהודית והעם שלה הוא העם היהודי, אז המדינה צריכה לקבוע מי הוא יהודי. אוקיי. עכשיו, הקביעה מי הוא יהודי, זה התערבות גסה של המדינה בתחום הדת. הרי אם הכנסת היא זאת שקובעת מי הוא יהודי, בכנסת לא רק שיושבים חילוניים, אלא יושבים גם לא יהודים. והם מקבלים הכרעה בשאלה של מי הוא יהודי. מנקודת מבט ליברלית פשוט, זאת התערבות גסה של המדינה בענייני דת. כן, ולכן, וזאת, זה בוודאי שזה לא תואם את ההגדרות של יהודי, כן, הדת זה דבר, למרות שזה לא מקובל, הדת זה דבר, יש הרבה הגדרות, יש הרבה קבוצות, וזה לא מתאים, וברגע שהמדינה נכנסת לתוך הסיפור הזה, אז אין פלא שהדתיים רוצים גם להגיד משהו על הדבר הזה, כן, אם החילונים יש להם דעה במי הוא יהודי, אז שהדתיים לא יגידו משהו על הדבר הזה. עכשיו, זה לא רק זה. ניקח אנחנו אז זה צורה של העלמה של העדות. ניקח למשל את שאלת הגיוס. כן. גיוס חרדים. למה אנחנו מבקשים לגייס את החרדים? אם נגיד שבגלל האזרחות, רגע, ערבים הם אזרחים ולא מתגייסים. כלומר, אוקיי. אנחנו פונים אליהם להתגייס בשם היהדות. זאת הסיבה, כי שהם יהודים. הם אומרים, חביבי, יהודים לומדים תורה, יהודים לא הולכים לצבא. עכשיו, אני לא נכנס לוויכוח הזה, אבל זה בטוח שיהדות התקיימה אלפי שנים, בלי הליכה לצבא הישראלי, כן? וקרוב לוודאי, תתקיים גם אלפי שנים לעתיד, כן? אני חושב שאנחנו כבר לא נוכל להתקיים, אין כבר את הסוגיה הזאת של גם אחרי, אבל בסדר. את צודקת, סליחה, אבל ברור שהקביעה שיהודי חייב ללכת לצבא, היא קביעה שהיא כפייה דתית, כלומר זה לא, אזרח חייב ללכת לצבא וזה אפשר לקבל אותו, אבל יהודי לא, כן. עכשיו ניקח דוגמה קצת יותר אולי אבסורדית, האם במדינה יהודית ודמוקרטית מותר לאכול חזיר? אוקיי. הרי אומרים לנו שאהרון ברק וכל הכהנים הגדולים של המדינה, זאת מדינה יהודית ודמוקרטית. אם נניח יוגש חוק עכשיו לכנסת שאוסר על אכילת חזיר בישראל, אני בטוח שבג"ץ יפסול אותו מפני שהוא לא עולה בקנה אחד עם ערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. עכשיו אני שואל, אכילת חזיר עולה בקנה אחד עם הדמוקרטיה? כנראה שכן, אבל האם אכילת חזיר עולה בקנה אחד עם היהדות? זאת כבר שאלה שאני אומר, התשובה לא, לא מיידית, לא מיידית, אבל שלמדינת ישראל תהיה עמדה בדבר הזה, והיא אומר, מה שאנחנו אומרים בעצם, שאכילת חזיר עולה בקנה אחד עם היהדות, בעצם העובדה שהיא מותרת. כן, אז אוקיי. כל הפולמוס הזה, כל הזמן שואלים את השאלה הזאת הרי, יהודית ודמוקרטית, דמוקרטית ויהודית, מה אומרים קודם, והאם זה יכול להתקיים בכפיפה אחת? הרבה מאוד דתיים דווקא אומרים, כן, אין שום בעיה. אולי כי לתפיסתם, ברגע שהיא עונה על היהודית, כבר אין בעיה שתהיה גם דמוקרטית, אבל קודם כל שתהיה יהודית, ואז יש מנגד את אלה שאומרים, קודם שהיא תהיה דמוקרטית, יהודית אפילו לא תמיד מטרידה אותם בכלל, ואתה אומר, מכיוון שבדמוקרטית נכנסים סממנים שהם אפילו אנטי-יהודיים, אבל הם הולמים את העניין הדמוקרטי, זו הכפייה החילונית בעצם?
לא, אני אומר שההכרזה, תראי, אם ההכרזה על המדינה של עצמה כיהודית, היא הבעיה כאן. אם אנחנו מדינה יהודית, זה מה ש... אם המדינה מכריזה על עצמה כיהודית, אז היא טוענת שכל מה שנעשה בסופו של דבר, היא מעלימה את היהדות, בשביל לקבוע מה צריכה להיות מדינה יהודית. הבעיה היא במדינה היהודית, ולכן המדינה הופכת לבמה, לתפיסות שונות של יהדות. מצד אחד יש אנשים שעושים יהדות בצורה כזאת, כן? אבל האבסורד הוא שכן יש לה דעה, למדינה יש דעה במה היא יהדות, ובזה שיש לה דעה במה היא יהדות, היא מתערבת בענייני דת. כי אתה היית שומר את כל העניין הזה של ההגדרה היהודית על כל גווניה, רק לגופים דתיים? כחילונים? לא למדינה, בקיצור. לא למדינה. הגופים לא צריכים להיות מדיניים. לא למדינה. מי כן? לא יודע, שיריבו ביניהם. תראי, לא צריכה... אתה צריך לספק לי פתרון? לא, למה צריכה פתרון? תראי. הדת היהודית חיה במשך אלפי שנים, יש את הרעיון של עשה לך רב, וכל אחד יהיה לו את הרב, שיקבו כל אחד מי, אני, המדינה, זה לא עניין מדיני, השאלה מי הוא יהודי, היא לא עניין מדיני. אתה אומר שהזהות, הזהות המדינית לא צריכה להיות מושתתת, אבל אם אנחנו הולכים רגע למגילת העצמאות, שרבים כל כך מדברים עליה בימים אלה, היא עושה קמבק רציני מאוד, שם כתוב רק יהודית, כתוב כמה וכמה פעמים יהודית, לא כתוב דמוקרטית, זה מסמך מכונן או שאתה העפת אותו מהשולחן? תראי, השאלה, אני גם מוכן להשתמש במילה מדינה יהודית, השאלה היא מה הכוונה, כן? אוקיי. אני לא, הכוונה שכאן מדברים עליה היום למדינה היהודית, זה מדינה בסופו של דבר, ש... רואה את העם, מה שאת קורא, העם היהודי כעם שלה, ולכן נאלצת לקבל כל מיני החלטות לגבי מה יהיה היהדות. אני לא חושב שזאת, עכשיו, אני מסתכל על מדינה יהודית בצורה אחרת, ולכן אני קורא לה מדינה ישראלית, כאיזשהו המשך של היהדות ההיסטורית, המשך פוליטי של היהדות ההיסטורית, אבל לא זהה עם הדבר הזה. אנחנו תופסים כרגע את המדינה כזהה עם יהדות. וזה גם החילונים עושים את זה. על המדינה היהודית אף אחד לא מוותר כאן. ולכן המדינה נוצרה כאן במה לוויכוחים בשאלה מהי יהדות, לא מהי אזרחות. אלא הוויכוחים כאן בסופו של דבר הם תפיסות שונות של יהדות. כלומר, לאהרון ברק יש לתפיסות. הדבר המגוחך הוא כמובן שהחילונים שמגדירים את עצמם כגויים דוברי עברית, לא מגדירים את עצמם, סליחה, שכונו. מגדירים אותם. כן, האלוף המדרור השתמש במונח גויים דוברי עברית, וגם אהרון ברק הופיע בטלוויזיה, הוא אמר שאין לו מושג בעצם בשאלה מה יהדות. אז הבן אדם הזה תומך ברעיון של מדינה יהודית ודמוקרטית, והוא כאילו אחראי על הערכים שלה. על הערכים, הוא אומר שאין לו מושג ביהדות. אז איך הוא יכול להיות אחראי לערכים של מדינה יהודית, מה שהוא קורא, כשאין לו מושג ביהדות? וכאן בא כל הבלגן. עכשיו, אתה עולה קומה, לא, הכל בסדר. מתוך הטיעון הזה, אתה אומר, עכשיו אנחנו מגיעים לשנאת חרדים, שנאת חרדים על ידי יהודים, כי בעצם, אולי החרדי מסמל בדיוק את העניין הזה. בוא תרחיב רגע, אבל על היהודי החילוני, שברגע שיש הגדרה מאוחדת של המדינה כיהודית, והלאום הוא כזה, אז הוא לא מוצא את עצמו בעצם, כשהוא חילוני וזה לא מסתדר? אומרים לחילוני שהלאומיות שלו היא יהודית. כן. אומרים שהוא יהודית. וזה דת, תראי, כשאני חילוני איך מצטרפים לאומה שלך, הוא יגיד גם על ידי גיור. כלומר, התפיסה שלו של האומה, זה נכון, הוא רוצה רב אחר. אבל זה עדיין המריבה, היא מריבה בין סוגים שונים של רבנים, שאני רוצה שיהיו הדבר הזה. אוקיי. ולכן, הבמה היא במה של מריבה, מלחמות דת. מלחמות דת זה לא דבר פשוט, אורנה. מלחמות דת הן דבר מאוד מאוד הרסני. כל הסכסוך? המגוחך הוא שבצד אחד הם שם חילוניים, אבל מה שיוצר את המלחמה, זה, עכשיו, מה הבעיה של החילוניים? הבעיה שלהם, תראי, אין דבר, אני חי בקרב החילונים, אין דבר שהחילוני יותר מפחד ממנו מחזרה בתשובה. אין דבר, זה חזרה בתשובה, זה אולי מזה שהילדים שלו התחתנו עם ערבים, אולי מזה הוא מפחד עוד יותר, אבל מחזרה בתשובה הוא מפחד. חזרה בתשובה נמצאת כאן כל הזמן לסדר היום. המדינה במובן מסוים,
המדינה הציונית החילונית, אני אומר, לא הדתיים מטיפים לחזרה בתשובה. המדינה הציונית, מפני שהיא רואה בדת את הלאומיות שלה. ולכן, תראי, באופן פרדוקסלי, הדתי הוא הכי, החרדי הוא הלאומי ביותר. משהו הכי דתי. הוא הכי דתי, ואם את מזהה... בוא נתעכב על המשפט הזה רגע, צריך להבין אותו. אתה אומר, החרדי הוא הלאומי ביותר, מכיוון שהלאום הוא יהודי, אז כמה שאתה יותר יהודי, אתה יותר לאומי. בדיוק, בדיוק. אוקיי. ואני אומר, זה הפי ההגדרה של בן גוריון, לא בהכרח של הדתיים, זה החילונים הגדירו את המדינה בצורה כזאת. אז יש לך מלחמת תרבות, מצד אחד, מלחמת תרבות ומלחמת על דת, שמופיע היהודי האולטימטיבי החרדי, כן? שמצד אחד הוא לא לאומי, על פי ההיגיון הוא לא לאומי, אם הוא לא הולך לצבא הוא לא לאומי, אבל על פי ההיגיון של המדינה הציונית הוא הכי לאומי, וזה מה שיוצר את הפיצוץ ואת השנאה הזאת. על פי ההיגיון של המדינה היהודית, הוא הכי יהודי, כן. ואז אתה אומר, שזה בעצם הדמון שהחילונים רואים, כשהם רואים אותו מולם, הוא מסמל להם בדיוק את מה שכל כך מסניף. נכון, ולא רק, זה איום על הזהות שלהם, שמצד אחד הם לא רוצים להיות חרדים, הם לא רוצים להיות דתיים, הם רוצים את היהדות לייט, מה שנקרא, הם רוצים יהדות, אבל הם רוצים יהדות לייט. מצד שני, מופיע החרדים, מופיע החרדי, בתור היהודי האולטימטיבי, כן, שהם יודעים שהם לא יכולים, גם מבחינה לאומית, הוא סותר את כל מה שהם חושבים על לאומיות, אבל מצד שני, ולכן, זה מהווה איום. אגב, זה לא רק הם, לא רק, גם הערבים מהווים איום. כל דבר, הם החילונים, בגלל העניין של הזהות הלאומית היהודית, בגלל זה שאין להם במובן מסוים את היהדות כמגדיר מהבחינה הזאת, הם מגדירים את עצמם על דרך השלילה. הם לא חרדים, הם לא ערבים, הם לא מתנחלים, הם לא זה. משהו פוזיטיבי על הלאומיות שלהם. תראי, יש להם את הערכים האוניברסליים, וזה בסדר גמור, אני לא נגד. אבל זה לא יכול להיות עניין לאומי. ערכים אוניברסליים זה בסדר, זה גם מרכיב לפעמים בלאומיות, אבל הלאומיות צריכה משהו של הקבוצה. ולכן אני כל הזמן מדבר על העניין של הלאומיות הישראלית, כן, אני יודע, את מבינה, אני חושב שהיהדות לא יכולה לשמש לאומיות, היא הבסיס ללאומיות הישראלית, זה אני לא סותר, ישראל, המסד הלאומי של ישראל הוא יהודי, כן, אבל היא לא זהה איתה, כאן ההפרדה חייבת, לא רק הפרדה, אני לא קורא רק להפרדה בין דת ומדינה, אלא להפרדה בין דת ולאום. לאום, כן. ואז אין יותר את השאלה הזו. וחילוני שיגיד לך שהוא דוגל בערכים אוניברסליים בלבד, משהו גלובלי מאוד, מדינה ככל המדינות, עם ככל העמים, אין לו שום צורך. לא, מדינה, עם ככל העמים. אורנה, אני בעד עם ככל העמים. אבל אתה לא מנתק את זה, אתה אומר, צריכות להיות הגדרות. אבל כל המדינות הן כאלה. כל המדינות הן כאלה. כל המדינות הן... הלאומיות, תראי צרפת, תקחי למשל את צרפת. מה צרפת היא מדינה אוניברסלית? יש אומה צרפתית, יש קשר לקתוליות, זאת אומה קתולית. אני אומר, ישראל היא אומה יהודית, כמו שצרפת היא אומה קתולית. יכולים לחיות שם גם, את מבינה? האומות לא מנותקות מהדת במובן הזה שהן ניטרליות. הן ברור שצרפת היא קתולית, מי שמסתובב ברחובות צרפת רואה שמדובר באומה קתולית, ומי שמסתובב בישראל רואה שמדובר בסופו של דבר באומה, אומנם באומה, במדינה יהודית, את מבינה? במובן הזה היא מדינה יהודית. רגע, כתבתם כאן כותרת לא טובה. אני לא קורא להפריד. גם. לא רק, אלא גם. כן, צריך לתקן. אני לא יודע אם מסתדר בלעדיך. אני לא הייתי מסתדר בלעדייך, בחיי. את הכי פלורליסטית מכל הימנים שאני מכיר, כן, אוקיי. לא, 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 יש לנו ויכוחים, סליחה. לא מסכימה, לא מסכימה, שומעת. אני מוכנה לדון איתך באהבה גדולה, זה לא אומר שאני מסכימה על הכל, אבל אני... לא, לא אמרת שאני מסכימה. יש בהחלט גם דברים שאני מסכימה, שאתה מעורר מחשבה, ואני הולכת עם זה הביתה, ועדיין מעמיקה. אני רוצה, לא תמיד מסכימה, חייבת לומר. אני רוצה לגעת במשהו אחרון שכתבת שראיתי, קראת לזה המריונטות של אהוד ברק, ושם בעצם אתה מפוצץ את כל הבועה הזאת של המחאה. הם שאמרו, אנחנו מוחים על הרפורמה המשפטית, אנחנו מוחים כי הפתיע אותנו ונפלה עלינו כרם ביום בהיר, ואתה אומר, האנשים האלה ישבו בחדר שבועות
לפני שהשר המשפטים יריב לוין מציג בכלל את הרפורמה, לפני שהיא על השולחן, לפני שמדברים בה, כל העניין היה אחר לגמרי, מה שגם מתגלה עם הזמן כל הזמן, אז בוא תאמר. אגב, כל יום מחדש, זה לא חידוש, האמת היא שזה לא חידוש גדול, ואנחנו כולנו, תראי, הארכיטקט שכל הסיפור זה אהוד ברק, אני לא יודע מה לעשות עם הדבר הזה, אבל הוא הארכיטקט שכל הדבר הזה, לא אהרון ברק, אלא אהוד ברק. אהוד ברק, כמובן. כן, מה אפשר לעשות עם הדבר הזה? אני חושב קודם כל זה דבר מביש, מפני שהוא באמת אדם מאוד מאוד שנוי במחלוקת. מבלי להיכנס לשאלה במה הוא אשם ובמה הוא לא אשם, העובדה שהדבר הזה שקוראים לו מחאה, מעולם לא ניסה לבדוק את הסיפור עם ברק, ומאפשר את כל, הבן אדם הזה מסתובב באולפנים שלנו, בלי שום בעיות, אף אחד לא מעמיד בפניו שאלות, זאת אותה מחאה שלא מעמידה בפניו שאלות, העמידו אותם, כתבה לי, שכתבתי משהו נגד ברק, כתבה לי אחד מנשות המחאה, משהו, מה הזקן בן 82, אתה הזקן, יעני זקן חביב בן 82, הוא זה, כן כן, והוא עושה את כל הדבר הזה, ומה שמתגלה בעצם, שכל המאות אלפים, אני לא אומר שהם לא פועלים באמונה, אני לא אומר שלא, אבל עדיין, היסוד הזה שהוא שופך כסף, שופכים כסף, יוצרים, זה הופך אותם במובן מסוים למריונטות שלו, וזה ממשיך כל הזמן, מתגלה, הדברים כל הזמן, כל הזמן מתגלים יותר ויותר דברים, אני חושב שבזה כבר אין ספק. אני מסכימה, אני חושבת שהכותרת המתחלפת הזו של המחאה, כל פעם מנסים למצוא סיבה אחרת, פעם זה ארנונה, כן. פעם זה הפיתורים של גלנט, לא, פעם זה שוויון, זה ופעם זה אי שוויון. זה דור בדיוק המדבר. כן. דור, אני אגיד לך משהו, זה דור המדבר, מה שאנחנו מגלים כאן כרגע זה שאין לנו אליטות. כלומר, הדבר הזה, זה דור המדבר, מזה דברים טובים לא יצמחו. ממה יצמחו? אנחנו צריכים אליטות חדשות, והם תבונה, עכשיו אני אגיד לך דבר שהוא, מה אני חושב, גם כן דבר, הם תבונה מאותם אנשים שלא עברו סוציאליזציה של מפאי ההיסטורית, אני לא יודע איך לקרוא לזה. Okay. זאת אומרת, הם תבונה מאנשי הפריפריה, מהערבים ומהחרדים. כל אותם קבוצות שנמצאות בתוכנו, כן, כן, גם מהערבים. אנחנו צריכים לעשות היפוך בשביל, גם לנוכח מה שאנחנו רואים לנגד עינינו. זה עבוד, כמה שיש לנגד עינינו, אליטות עבודות. הם לא יוכלו להנהיג אותנו, תראי מה קורה כאן. ולכן אנחנו עסוקים לאליטות חדשות, שהן תבונה מהקבוצות שלא הושחתו עדיין על ידי התהליך הסוציאליזציה בישראל. כל אלה שהיו, אתה בעצם נוקט בכל מי שהיה בשוליים עד עכשיו. נכון, כן, כל השוליים, תראי, קודם כל הימין, אני אומר עוד פעם על הימין, שחלקו הגדול באמת בא מהשוליים, אנחנו, ואני אומר במילה אנחנו, אנחנו מבחינה אינטלקטואלית אין לנו במה להתבייש. מה שאנחנו רואים לנגד עינינו במחאה, זה התחתית של התחתית של התחתית החבית, לא המוסרית, אלא האינטלקטואלית. Okay. יש היום בימין הישראלי מספיק תבונה, מספיק שכל, אין לנו מה להתבייש בדבר הזה. אנחנו צריכים, אבל כן, אנחנו צריכים ליצור אליטות. יש לנו שליטה פוליטית, תראי, לימין יש שליטה פוליטית. שליטה פוליטית משמעת לעשות תקציבים, זה הדברים שאפשר לעשות, להעביר תקציבים לפריפריות, אבל לפריפריות. צריך לשחרר גם את הערבים וגם את החרדים, להכיר בהם כבני הלאום, בני הלאום, אני חוזר למה שאני אמרתי, כן. הלאום ישראלי, העברי, הלאום העברי, והם, כן? צריך לשחרר אותם, ובזה, לנו, איך לעשות את זה? לעשות אליטות חדשות בסופו של דבר, לנער את האליטות בישראל. אז אולי נזמין אותך לפעם הבאה לדבר על איך יוצרים אליטות? הלוואי והייתי יודע, זה אני לא יודע, אני אומר שצריך לעשות. אוקיי, אז הנה שיעורי בית. אוקיי, תודה, בסדר. אני תמיד שמח להתארח אצלך, אורנה, מה אני אגיד לך? אני תמיד שמחה לארח אותך, דוקטור משה ברנד, חוקר לאומית ישראלית ותולדות הציונות. תודה רבה על השיחה הזו. בכיף, בכיף. להתראות. עד כאן, ערוץ טוב, להתראות במשדרים הבאים בעזרת השם.